האם ישראל היום יותר מדי אמריקאי, יותר מדי מערבי? ומה שמיוחד בישראל שיש בה את הכל והכל, גם מערבי, גם מזרחי, גם אירופאי, שזה גם סוג של מערבי, אבל יש בה הכל, אני לא מרגישה אז שאלתי אותה, אוקיי, צריך להיות עוד יותר אמריקאי? עוד מקדונלדס? עוד וולמרט? כן, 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 כן מהבת. כן, עוד רשתות מגניבות כאלה. So do you think Israel is becoming too Western, too American? Oh, we're far from that. Israel is still a few years behind all the great big countries like Canada and the US. Okay. What do you see? Like what do you mean by that? First of all, you can see by downtowns. Our cities are way old. They don't get any, how do you say pituach? I forget it. No development. No new development. It's always the same when you compare it to the big cities in the US. So as Trump would say, this is a shithole. Yeah. No potatoes there. No what? Potatoes. How do you say it? Potato. Potato, Exactly. potato. Sorry, okay. Would it make you sad if it became more American? Because you'd lose some of the cultural, some of the... No, you don't care. No, I don't really care. Yeah. Do you think Israel is becoming too Americanized or westernized? And is this good or bad? I don't think it's becoming American, like I think it's Israel. It is. לא שמעתי אותך. מה? לא שמעתי אותו עד הסוף. האם זה מאוד, יותר מדי מערבי כבר, אמריקאי, כאילו פה? No, I don't think so. You want it to be more? Yeah. Really? Okay. Lose the Middle Eastern roots? זה מאבד את השורשים, היהודים, המזרח תיכונים, I don't think so. You don't think so? או לא אכפת לך? No, I don't think so. You don't think it is? No. Okay. האם ישראל יותר מדי היום מערבי אמריקאי כזה? אתה לא חושב? מערבי לא. נקסט. זהו? אתה רוצה שזה יהיה יותר אמריקאי כמו אמריקה? כן, לא. אני רוצה שלום, לא אכפת לאמריקה, זה קש שיש שלום וכיף לחיות פה. האם ישראל היום יותר מדי אמריקאי, מערבי? לא. את לא מרגישה שזה יותר מדי, כל הקניות, כל ה... לא, ממש לא? לא? מה נשאר כאילו, של פעם? כמעט כלום. מה? שום דבר. כמעט כלום? הכל השתנה. הכל השתנה? תני דוגמה מה השתנה מאז. מבחינה טכנולוגית השתנה. מה? מבחינה טכנולוגית. אוקיי. כן? תגידי משהו נגיד לפני 40 שנה. התרבות קצת השתנתה, הנוער של היום זה לא מה שהיה פעם. אז תני דוגמה, מה בדיוק? יותר עצמאים. הם יותר עצמאים היום? הנוער יותר עצמאי. יותר עצמאי, עוזבים את הבית מוקדם. פעם לא היו עושים? לא, היינו נשארים עד החתונה אצל ההורים, היום יוצאים כבר. אבל לא עדיף. שהם יצאו? כן. לא, יש לי ילד בן 20, אז לא. לא עדיף. 20 זה מוקדם. האם ישראל נהיה יותר מדי אמריקאי, יותר מדי מערבי? לדעתי כן. אוקיי. ישראל נהיית יותר מדי מערבית. או לאמריקניזציה. כן, תסביר מה זה אמריקניזציה שיש פה. אמריקניזציה זה כל מה שקורה באמריקה מביאים לארץ. כמו מה? כמו מה? כל העניינים של תקשורת, טלוויזיה, אפילו עסקים של אוכל, דוגמת המבורגר ודברים כאלה שהתפתחו פה בשנים האחרונות. פיצות. אז זה יותר מדי, מוגזם כבר. זה לא יותר מדי, זה יותר מדי אולי, אבל מה שכן, זה טוב לישראלים. הישראלים אוהבים להביא מבחוץ, שלא יהיה להם ששם זה משהו אחר. הם רוצים את זה גם פה בארץ. אבל זה לא על חשבון של האוכל של פעם, כאילו, או הדברים של פעם? מי שאוהב את האוכל הישראלי, הוא בכל מקרה יאכל גם אוכל ישראלי, כי זה שונה מאמריקאי. בהרבה מובנים, אם זה חריף יותר, אם זה בטעמים אחרים, בטבלון אחר. אז אני לא חושב שישנו את האוכל הישראלי. אבל מה? האמריקאי זה דבר שמוסיפים אותו על התפקיד. לדוגמה באוכל. וזה לא רק אוכל, זה מכוניות, זה בתים, זה כל הדברים האלה.
אז זה טוב, סך הכל. ברור שזה טוב. אם לא היה טוב, לא היה פה. היהודים, אתה יודע, הם חכמים, הם לא לוקחים דברים לא טובים. האדם בכלל מתרגל לטוב, ואם זה פה, אז סימן שזה טוב. You think Israel is becoming too westernized or Americanized? Yes. Or Americanized. And is it good or bad? Yes or no? I think the whole world is becoming more Americanized. I think that's because they have the, I don't know, they take the wheel, I guess. They hold the wheel. We do try to keep up with America and the Western world, but I don't think the people, the qualities of the people fit to westernized, to being more westernized. Give an example of that. What do you mean? As you see, it's a holiday. We do go to shopping and etc. But still, we have a very hard and main component of religion, and I think that's a contrast for the westernizing and Americanizing. But I guess we can't survive without any any help, or so we have to, in order to be part of it and get the things we kind of need and peace and stuff, and which we have. And I think we do become. If you ask me, people do want to go back to kibbutzim and stuff. I think it's something that, if you ask me, I live in Italy, I live in a city, but I wish I had going to kibbutz and do stuff like that. And I think, we do. Did you come from a kibbutz originally? No. Okay. I wish. I think you get different stuff. It's like living in the suburbans, I don't know, in America and stuff, but yes, we do. Most of our restaurants are not kosher, which is something that came from the West. Right. Kosher, you said? Yes, Okay. most of them are not kosher right now, especially in Tel Aviv. אבל עם החברה, עם התרבות, יש לנו אייס, יש לנו גולף ישראלי. טוב, לא חשוב, יש לנו, לא יודע, כל מיני חברות, הכל אמריקאי, פה. אתה מדבר על חברות שפה בארץ. לא רק חברות, אוכל, יש לנו מקדונלדס, יש בורגר קינג, האם זה כבר יותר מדי אמריקאי, יותר מה... כן, זה כן. אוקיי, כאילו... Yes. אוקיי. So American needs to go here in the shop to Israel, yes, for food, never mind closet, no, it's not, never mind, but today it's needs in Israel, shop to Israel, yes, it's not exactly. לא הבנתי? תגיד בעברית? אני אומר, צריך חנויות של ישראלים ולא רק אמריקאים. אוקיי, ואם היא ישראלי, יהיה יותר... מה זה ישראלי פה? כאילו... יש מאכלים גם של ישראלים שהם טובים לאוכל, נכון. לא רק... כמו מה? בגדים זה USA, זה N0. ישראלים הם בגדים לא טובים. אבל אוכל והכל זה עדיף ישראלי מאשר ארצות הברית. אוקיי, מה זה אוכל ישראלי? כל מיני מנהגים שיש. כל המנהגים שיש, אם זה, כמו שדיברת, הלבנון, מצרי, זה אוכל the best. אבל זה ישראלי? לא, הישראלים של כאן, יש את הקובה של הישראלים, יש אורז כמובן עם כל מיני סוגים, זה ישראלי. וחומוס לא דיברת, חומוס זה לבנון יותר, אבל רוב הישראלים זה אוכל, יש אוכל טעים של ישראלים. וגם כמובן זה ביחד עם המנהגים, שזה עיראק וכל אלה. עיראק? עיראקים, שקובי עיראקי, כמוך, אוקיי, הבנתי. קודי למשל, והכל. כן, כן, נו, טעים, בסדר. זה ביחד עם זה, אבל זה גם ישראלי. אוקיי. Thanks guys for watching. Remember to like the video and subscribe. Guys, I pay for these videos out of my own pocket with some help from you guys, the people who donate money. Please go into the description below, donate what you can. It'll help me get further and create more videos. Thanks.